מדובר בעל יכולות מגיות ומהווה סוג של אלוהות עבור יצורי נרניה. הוא מקריב את חייו למען נרניה וקם לתחייה מן המתים. הוא המושיע של נרניה, אליו מאחלים בו מאמינים כל תושביה. איך השם הזה מייצג אותנו? אנחנו כמו אסלן. אנו בעלי יכולות על-טבעיות להקמת פרויקטים מורכבים והצגות בעלות עלילה איכותית ויפה. וכל אחד מאיתנו יש קצת מהאלוהות. הרחקתי את המיקרופון, אל תשאר. וכל אחד ואחד מאיתנו יש קצת מהאלוהות, וביחד אנחנו יכולים להרים את הקיבוץ בעוד רמה. אנו מתכוונים לתת את כל כולנו למען הקיבוץ וכדי לשפר את המקום ולהשאיר את חותמנו במקום. אנחנו יודעים שהשנה הזאת הולכת להיות מדהימה ומיוחדת, ואנו מקווים שביחד נפיק ממנה את המרב. אנחנו גרעין אסלן ובאנו ליהנות. אז עכשיו אנחנו נהיה קיבוץ נרניה שלום? She was born, I'm pushing up on the